מה אתה עושה, הרן? אל תיגע במקופלים. הרן, אל תיגע במקופלים. לא. לא. לא לגעת. אל תיגע במקופלים. מה זה? מה אתה עושה? לא. אתה מפזר את כל המקופלים, הרן. הרן, אל תיגע במקופלים. מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות? את כל המקופלים אתה מוציא? טוב, תביא לנו מקופלים. תודה. עוד מקופלים. תביא עוד מקופלים. תודה. כל הכבוד. כל המקופלים בחוץ. עכשיו בוא נעבור למדף הבא. אתה רוצה להיכנס לארון? בגלל זה הוצאת את המקופלים? כן? אתה רוצה להיכנס לארון לישון?